אלה מערות הסוף של הירקון, לא תופעה טבעית, דואגים שהם יתקיימו. אחד היתרונות שלהם שמאפשרים תנועה גם כאשר שאר האזור הוא מאוד בוצי. שאתם יכולים לראות, בוץ באזור הזה לא חסר. אפשר להגיע לפה באופניים, אפשר להגיע ברגל מאבו רבח או מהאזור צומת ירקונים. פה ליד גם נמצא אתר ירקונים, שזה אחד האתרים הראשונים שבו ציונים ניסו להתיישב על הקרקע. השם המקורי של הצומת הוא צומת ירקון. אני חושב שצומת ירקונים היה עושה להם קצת כבוד, בפרט שהם נכשלו במאמץ שלהם והרבה ילדים שלהם נהרגו כאן. אני נמצא בערך 150 מטר מכביש 5, אבל התחושה היא קצת יותר נעימה. כמו שאתם שומעים, קצת התאמצתי אז אני קצת מתנשף, אבל כמו שאומרים, הכל ברוח טובה, הכל בטוב טעם. תהנו.